אני הולכת לעשות יחד איתכם פיצוח שיווקי בלייב לעמוד האינסטגרם של אחד מכם, ונבין ביחד איך אפשר להביא הרבה יותר לקוחות. אז העמוד שננתח זה של נועה מיירה, בעלת עסק לתכשיטים בעבודת יד. דבר ראשון שצעק לי בעמוד זה שכתוב בשם משתמש קרפטי, יש תמונה של חולצה בתמונת פרופיל, ואני רואה מלא תמונות של תכשיטים. ומה הבעיה בזה? שאין איזושהי פרסונה ברורה שהיא בולטת כלפי חוץ. כאילו סבבה, אני קצת מדפדפת בעמוד, הנה אני רואה מדי פעם את נועה, אבל לא שמת עצמך בפרונט. ומה הבעיה בזה? יש כל מיני דרכים לשווק עסק. אם עכשיו היית עסק, שאת בעצם היית מייבאת נעליים, בגדים, אפילו תכשיטים מחול, זאת אומרת היית מייבאת, לא היית מייצרת את זה בעצמך, הייתי אומרת לך כן, ברור, תשאירי את השם קרפטי, תשאירי לוגו בתמונת פרופיל, כי בסוף את לא הפנים של העסק, את מייבאת מוצרים. זה סוג אחר ושונה לחלוטין של שיווק. במקרה הזה כאן, את מייצרת את התכשיטים בעצמך בעבודת יד. זאת אומרת, את האומנית, את המוח מאחורי הדבר הזה. אנשים בסוף באים והם קונים את העבודה ואת האומנות של נועה. וכרגע יש בעמוד שיטת שיווק שהיא בכלל לא מתאימה לעסק כמו שלך. את צריכה להבין שברגע שאת תשימי את עצמך בפרונט, בין אם זה רגע בתמונת פרופיל, לשים תמונה שלך, לא תמונה של חולצה. תכלס, לי זה נראה כמו תמונה של חולצה משיין. זה א', לא מושך אותי פיזית ללחוץ ולהיכנס לעמוד הזה. ב', זה משדר לי גם חוסר אמינות. כמה עמודים כאלה יש בחול שיש תמונה של חולצה בפרופיל, של מייל, של מכנס. אני שלא נכנסת בכלל לעמודים כאלה, זה מרגיש לי כמו פייק, זה מרגיש לא אמין וזה לא מחבר, אז אפילו לא בא לי להיכנס לזה. אז זה בעיה, כי כרגע כל החלק העליון של העמוד משדר לי חוסר אמינות. וברגע שתשני את השם משתמש לנועה מיירה, כי את המותג, את השם, והתמונה תהיה תמונה שלך, לכי ותעשי צילומי תדמית מקצועיים, שזה יראה מקצועי. לא ממליצה לשים עכשיו סלפי מהאייפון או משהו כזה, אלא ממש פיזי, להשקיע כסף וללכת לצלם את עצמך צילומי תדמית עם התכשיטים שלך ולשים תמונה מגניבה שלך בתמונת פרופיל, זה כבר יהיה הרבה יותר מושך. ואת יכולה אפילו בשם משתמש לכתוב נועה מיירה ולהוסיף נגיד את המילה תכשיטים באנגלית, ואז יהיה ברור שזה עסק של תכשיטים, אבל מצד שני גם את בפרונט. השם קרפטי, אחלה, זה שם מגניב. אם יש לו איזושהי משמעות וממש חשוב לך להשאיר את השם הזה, אחלה, את יכולה להשאיר שיהיה באתר. מדי פעם תדברי על זה בסטורי, בסרטונים, בהיילייט, אבל את הפרסונה, אז השם שלך צריך להיות בולט כלפי חוץ. ואגב, אם היית קוראת לעסק של התכשיטים נגיד מיירה, ואז זה כאילו נועה מיירה, זה יכול להיות הרבה יותר מגניב. אבל שוב, אני לא יודעת אם באמת יש לזה משמעות, ויש לזה איזשהו עומק. אם השם הזה קרפטי, זה סתם איזשהו שם שבא לך לראש רנדומלית, רק כי זה קצר וקליט ואין לזה משמעות, חד משמעית תחליפי את השם למיירה, כי בסוף זה את האומנית, את מייצרת פיזית את התכשיטים, את יושבת, את חושבת, את מעצבת, אוקיי? אם אני באה, אני קונה את זה ממך. אז מאוד חשוב שתשימי את עצמך בפרונט. אז דיברנו על שם משתמש, דיברנו על לשים את עצמך בתמונת פרופיל, עכשיו בואו נדבר על הביו. הביו זה בעצם ה-150 תווים שנמצאים מתחת לתמונת פרופיל, והרבה בעלי עסקים מזלזלים בשורות האלה, והם חושבים שהם סתם שם ליופי, אבל יש לזה משמעות מאוד עמוקה. כשבן אדם נכנס לפרופיל שלי, הדבר הראשון שהוא מסתכל, מן הסתם זה התמונת פרופיל והביו, שזה בעצם 150 תווים שמתארים אותי ואת העסק שלי בקצרה. דבר ראשון שאני רואה זה שהביו אצלך הוא בכלל באנגלית, אבל אנחנו בישראל, חצי מהישראלים לא יודעים בכלל אנגלית, ואני יכול להיות שאם הייתי נתקלת בעמוד הזה, הייתי אומרת, טוב, בטח זה עמוד אנגלי, לא רלוונטי לי, אני לא מזמינה, אני יוצאת. עכשיו, אני מניחה שאולי כתבת באנגלית כי את רוצה לכוון קצת לקהל של חול, אני מניחה, אבל האסטרטגיה הנכונה היא קודם כל לפרוץ מבחינה שיווקית כאן בארץ, לבנות מותג גדול שיכירו אותך, ורק אז להתרחב לחול. כי כרגע העמוד נראה מאוד מבולבל, לא ברור לי אם זה ישראל, ארצות הברית, מה קורה פה, יש פה קצת איזשהו בלגן, אז לשנות את כל העמוד קודם כל עברית. בעתיד תתרחבי ואין בעד שאני את זה לאנגלית, אבל לא כרגע. ב-150 תווים את צריכה לספר מן הסתם שזה תכשיטים בעבודת יד. תספרי מה מיוחד בתכשיטים שלך, בידול מסוים, אג'נדה מסוימת. הרי הרבה אנשים נגיד אומרים שתכשיטים זה דבר שטחי, אז אולי יש לך איזושהי אמונה שהיא שונה, אמונה שהיא אחרת. בואי רגע תכתבי 150 תווים שיסקרנו אותי כצופה לרצות לגלול בעמוד. תכתבי משהו שיגרום לי להבין מה מיוחד דווקא אצלך בתכשיטים, למה לי לקנות דווקא ממך, להשקיע בשורות האלה, כי זה הרושם הראשוני של הצופה שנכנס לי לעמוד. דבר הבא זה בואו ניכנס לקישור שיש מתחת לביו. אני רואה שיש פה אתר, אחלה, זה טוב שיש לך אתר, זה נראה הרבה יותר מקצועי, אבל הבעיה שגם האתר חצי אנגלית, חצי עברית, שוב, צריכה קודם כל לפנות לקהל הישראלי, אז גם את האתר לשנות לעברית. דבר הבא,
לפני שאני מתחילה אפילו לצפות בסרטונים, זה שאין איזשהו מיתוג בפרופיל. יכול להיות שזה עמוד שהייתי נכנסת, וכנראה אחרי שהייתי יוצאת לא הייתי זוכרת את העמוד הזה. זאת אומרת, אין פה איזשהו עוגן ויזואלי, שהייתי אומרת, בונה, זה העמוד של נועה. מה זה אומר עוגן ויזואלי? זה יכול להיות למשל צבע מותג, שהוא חוזר על עצמו. נגיד הצבע מותג שלי הוא סגול, אם תיכנסו לפרופיל שלי, הכל סגול. תמונת פרופיל, איילייטים, הקאברים, אני ממש משתדלת לדבוק בזה, וככה אנשים זוכרים אותי יותר טוב. עוגן ויזואלי יכול להיות רקע מסוים שאת מצלמת את התכשיטים, כי כרגע אצלך בעמוד אין קשר בין כל התמונות. תמונה אחת כזאת, תמונה אחת בכלל כזאת וכזאת וכזאת, ויש פה אפילו בלגן ויזואלי, הייתי אומרת. הייתי ממליצה לך ממש לדבוק באותו רקע, לצלם באותה זווית, באותה תאורה, וככה העמוד גם ייראה הרבה יותר אסתטי והרבה יותר זכיר. ואתם לא מבינים כמה חשיבות יש לזה שיזכרו אתכם. ככל שתעשו בשיווק שלכם, שאנשים יזכרו אתכם יותר ותשאירו יותר חותמת, בין אם זה ויזואלית, בין אם זה בסרטונים ובמסרים שאתם אומרים, הרבה יותר אנשים יקנו מכם. גם אם זה לא באותו רגע, אנשים מתישהו יזכרו אתכם ואז יבואו ויקנו מכם. זה סופר קריטי. אפילו את יכולה לקנות, נגיד, יש כל מיני מעמדים מגניבים לתכשיטים, אפילו מעץ, אני לא יודעת, תבחרי משהו שאת מתחברת וכל פעם תצלמי על זה. זה גם אופציה. אבל כרגע יש פה איזשהו בלגן שחייב לסדר אותו בהקדם, כי את רוצה להיראות כמו מותג. עכשיו, המלצה שלי, אם את מרגישה שאת מתקשה בזה, את יכולה להיכנס לפינטרסט ולחפש שם כל מיני דוגמאות לעיצוב של פיד מחול, של עסקים של תכשיטים. תמצאי איזה 4-5 עסקים שאת ככה מתחברת לווייב, מתחברת לעיצוב, מתחברת לעמוד, ופשוט תשכפלי את זה עלייך, תמצאי את הסגנון שלך, ואז העמוד ייראה באמת כמו מותג. עכשיו, למה הדבר הזה חשוב מבחינת מיתוג עוד לפני היצירת תוכן? כי בסוף את צריכה להבין שעסק של תכשיטים זה עסק שהוא בעיקר ויזואלי, זה עסק של יופי, אסתטיקה, סטייל, עסק של אדריכלות, עיצוב פנים, תחום הביוטי. כל התחומים האלה זה תחומים שהרבה יותר חשוב להשקיע בנראות ובוויזואלית מאשר עסקים כמו פסיכולוגית, עריכת דין, שם זה פחות קריטי. אפילו אצלי, בתחום של השיווק, פחות קריטי לי לשבור את הראש על העיצוב, כי אני לא מוכרת עכשיו יופי, אסתטיקה, ויזואליות. אז אצלך הרבה יותר חשוב והרבה יותר קריטי לשים על זה דגש. אז ממש ממש חשוב להשקיע בזה. וגם עוד דבר זה שכרגע העמוד שלך נראה כמו עוד עסק. את לא מבינה כמה עסקים של תכשיטים אני רואה, וכולם נראים אותו דבר. אין פה איזשהו בידול, אני לא מבינה מה מיוחד בתכשיטים שלך, אני לא מבינה למה לקנות ממך, ובמצב כזה, אנשים פשוט לא יקנו, או שהם יקנו ממך במחירים מאוד מאוד נמוכים, ויהיה לך קשה למכור. אז ברגע שתשימי את עצמך בפרונט, כמו שאמרתי, ויותר סרטונים שאת מדברת, שאת מספרת, למה פתחת את העסק שלך, מה מיוחד בתכשיטים שלך, ותראי קצת יותר את עצמך, ומה עומד מאחורי העסק, וכל המחשבה, וכל הרעיונות שלך, את תראי איך כמות המחירות עולה בצורה משמעותית, כי רמת האמון היא הרבה יותר גבוהה. כי כרגע שאני נכנסת לעמוד, הרמת האמון שלי היא מאוד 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 נמוכה. צריך לעשות פה איזשהו שינוי ככה משמעותי, וברגע שתתחילי לחשוף את עצמך יותר, זה הבידול. תזכרי שאת האומנית, את חייבת להיות בפרונט. אנשים קונים מאנשים. אנשים לא קונים מתמונת פרופיל של חולצה. עכשיו בואו נתרכז בפוסטים הנעוצים. תמיד למעלה אנחנו חייבים לנוץ 3 פוסטים שהכי ישרתו את העסק שלנו. כמובן כל עסק זה קצת אחרת, אבל יש פה אותו קו שצריך לדבוק בו. מה זה הפוסטים הנעוצים? איך שבן אדם נכנס לפרופיל שלנו, זה הפוסטים הראשונים שאנחנו רוצים שהוא יראה. זאת אומרת, זה הרושם הראשוני שהוא מקבל ממני, ואני רוצה לשים שם את הדברים שהכי ישרתו אותי מבחינת זה שהבן אדם יקנה או יעקוב כמה שיותר מהר. זה המטרה שלי. אז מה שאת חייבת לעשות, קודם כל, חייב להיות לך סרטון למעלה נעוץ של למה פתחת העסק? מאיפה הרעיון הזה בא? אני קראתי איפשהו בעמוד שהיית סטודנטית, נכון, בבצלאל, משהו כזה, כבר הרמת אמון בך היא הרבה יותר גבוהה. אז את יכולה לעשות ממש סרטון שמספר על הדרך שלך, על הקשיים שלך, על למה פתחת העסק, זה כבר ייצור לי חיבור ואמון, וסרטון כזה חייב להיות נעוץ למעלה. סרטון שני שחייב להיות נעוץ, זה מה מיוחד בתכשיטים שלך. למה לי לקנות דווקא ממך? זה סרטון שממש הייתי מספרת על התהליך עבודה של התכשיטים, איך את מייצרת את התכשיטים, מה מיוחד בהם, כמה זמן לוקח לך לייצר אותם, אפילו מכניסה אולי כזה בסוף הסרטון כמה עדויות מצולמות של לקוחות שקיבלו תכשיטים, ומה הם אומרים על התכשיטים, ואיך הם נשמרים. כאילו זה אמור להיות סרטון שמסביר מה מיוחד במוצר שלך, מה את נותנת אחרת. פוסט שלישי שאני ממליצה שתעשי, זה ממש פוסט קרוסלה של לקט התכשיטים הכי יפים שלך. ואז מה שקורה ללקוח שהוא נכנס לעמוד, הוא ישר רואה סרטון שמספר למה פתחת העסק, ומיד הוא כבר מתחבר, הוא כבר מבין שיש פה משהו שונה. סרטון שני, הוא מבין מה מיוחד בתכשיטים שלך, למה לקנות דווקא ממך, ופוסט שלישי, הוא רואה את העבודות שלך והוא מתרשם. כל הדבר הזה גורם למשפך של הלקוח עד שהוא פונה אליי להיות הרבה יותר מהיר. תראי, אני כן אגיד לך בכנות שהעמוד כרגע משדר לי הרבה יותר תחביב מאשר עסק. וברגע שתשני את כל הדברים שאמרתי עכשיו, את כבר תיראי אחרת לגמרי. עכשיו בואו נדבר קצת על הסרטונים ועל התוכן שיש בעמוד.
ככה, ממה שהסתכלתי, אני בעיקר מתמקדת ב9 סרטונים הראשונים. למה ב9 סרטונים הראשונים? כי כשבן אדם נכנס לפרופיל אינסטגרם, לרוב הוא לא צופה בכל התוכן, בכל העמוד, לרוב בממוצע זה 9 סרטונים, אז אני מתמקדת בזה. וכרגע בכל ה9 סרטונים האלה, את לא מכרת לי, את לא גרמת לי לרצות לקנות ממך, וזה בעיה. ככה את לא מייצרת מספיק חשיפה ומספיק פניות. כרגע מבחינת התוכן בעמוד, אין באמת איזושהי אסטרטגיה ברורה, איזשהו סדר מסוים. קצת מרגיש שאת יורה באוויר, מה שזורם לי, אני עושה, אני מעלה. אבל בסוף לכל תוכן שאנחנו מעלים אמור להיות מטרה, צריך להיות אסטרטגיה כדי באמת לקבל תוצאות מהרשתות. מה כן את צריכה לעשות אחרת? קודם כל את חייבת שיהיה לך תוכן שנקרא בעל ערך, שזה תוכן שנותן ידע מקצועי מעמיק, ואת בעיקר צריכה לדבר על הבעיות של הקהל, על האמונות המקבילות, על הפחדים, על החששות שלהם, כמובן על תכשיטים. למשל, כמה אנשים מפחדים לקנות תכשיטים כי הם מפחדים שזה ישחיר, שזה יערץ, שזה יקרה, כל מיני חוויות כושלות שהיו להם מכל מיני אתרים של תכשיטים. אז בואי רגע תדברי על זה. את יכולה גם לבוא ולדבר דווקא על למה לי בכלל לקנות תכשיטים. כמה אנשים חושבים שתכשיטים זה בזבוז, שלמה להשקיע כסף בתכשיטים, בואו נזמין משיין מאלי אקספרס ונחסוך את הכסף. יש כל כך הרבה תוכן שצריך לבוא ולעשות כדי לגרום בסופו של דבר לקהל לקנות דווקא ממך את התכשיטים. כי אני יכולה להגיד שאני פעם בעצמי הייתי קונה תכשיטים מאלי אקספרס, משיין, ממקומות כאלה, כי אמרתי, למה לי להשקיע בתכשיטים? לא הבנתי את החשיבות, ובאמת התכשיטים כל הזמן היו נהרסים לי, והיו משחירים, וזה גם היה נראה זול. זאת אומרת, תכשיט יקר, זה לא נראה כמו תכשיט זול על הגוף. אז באמת אפשר על כל דבר כזה לבוא וליצור סרטון. את צריכה לשכנע אותי גם למה בכלל אני צריכה לקנות תכשיטים, מה זה עוזר לי, אפשר לפרק את זה ל1,000,001 סרטונים, וגם את צריכה לגרום לי להבין למה לקנות דווקא ממך. ואיך את גורמת לקנות דווקא ממך? את מסבירה מה מיוחד בתכשיטים שלך, את מנפצת כל מיני אמונות מקבילות שיש לקהל על תכשיטים. אם תעשי סרטון שאצלך התכשיטים, לא יודעת, נשמרים 3 שנים בממוצע, בצורה מושלמת, והם לא משחירים, ממי אני ארצה לקנות? ברור שממך, כי עשית סרטון ודיברת על זה. וגם כמובן לעשות אפילו סרטוני ביקורת, שאת מבקרת עסקים אחרים של תכשיטים, מבחינת שירות, מבחינת מקצועיות, מבחינת התאמה אישית, וגם חסר לי בעמוד עדויות של לקוחות, המלצות, אפילו לקחת איזושהי משפיענית ולשלם לה כסף, ושתצטלם בעמוד שלך ותיתן עדויות והוכחות, ולשלוח את זה לכל מיני בלוגריות, כאילו זה הכי עובד בעסק הזה. וגם בשביל החשיפה, כדי שיכירו אותך, לעשות קצת יותר טרנדים. אפשר לעשות מלא טרנדים מגניבים עם תכשיטים, להראות למשל איך זה נראה אאוטפיט בלי תכשיט ואאוטפיט עם תכשיט, זה נראה אחרת לגמרי, ואז אנשים יבינו כמה זה משדרג לוק. אפשר גם לעשות סרטונים הומוריסטיים, סרטונים מצחיקים, זה כזה יותר בשביל הטראפיק, החשיפה, זה הסרטונים היותר קצרים האלה, כי בסוף אנשים נכנסים לרשתות לא כדי לקנות, אנשים נכנסים כדי לצחוק, כי משעמם להם, כי כיף להם, אז צריך גם שחלק מהתוכן שלנו יתאים לקהל. וגם כמובן חייב תוכן שהוא מראה מי זאת נועה מעבר לעסק. מה האמונות שלך, מה הערכים שלך, מה הסיפור שלך שעיצב אותך להיות מי שאת. זה גם לא חייב להיות קשור ישירות לתכשיטים, זה פשוט להציג את הבן אדם שאת, כי זה בונה אמון הרבה יותר גבוה. ברגע שאני סומכת עליך כבן אדם, אני אסמוך עליך גם בתור בעלת מקצוע, זה בא ביחד. אני אסכם את כל העניין של הסרטונים. את צריכה קודם כל לגרום לאנשים להבין למה בכלל הם צריכים לקנות תכשיטים. מלא אנשים חושבים שזה בזבוז כסף, שזה שטחי, לבוא ולדבר על הדברים האלה. דבר שני, את צריכה לגרום לקהל להבין למה לקנות דווקא ממך את התכשיטים. תוסיפי יותר עדויות, המלצות, מה מיוחד בתכשיטים שלך, וכמובן להוסיף טרנדים, להוסיף הומור. זה סרטונים לרוב שמקבלים חשיפה יותר גבוהה, קצת להביא טראפיק, וכמובן תוכן אישי, שיכירו מי זאת נועה מעבר לעסק, יתחברו ויסמכו עלייך. ברגע שתשני את הדברים האלה, את תראי איך את מקבלת הרבה יותר פניות, הרבה יותר תנועה בעמוד, הרבה יותר מחירות, וזהו, אנחנו סיימנו ונתראה בפיצוח השיווקי הבא.